ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. במשך 6 שעות נחקר היום חבר הכנסת דוד ביטן במשרדי לב 433, הפעם בעניין פרשת השחיתות בעיריית ראשון לציון. מקורביו מספרים כי יצא מחוייך מחקירתו התשיעית. בית המשפט בקריות העריך עד ליום חמישי את מעצרו של החשוד השלישי בתקיפת הצעירים הערבים בקריית חיים. היום צפוי להיערך לו מסדר זיהוי. הלקוח שלי הודע למעשה שגם בזמן וגם במקום הוא היה בחוף הים, אך למעשה זה הקשר היחידי שלו לאירוע, כי הוא לא ביצע שום תקיפה. מאבטח ברשות שדות התעופה שהשתמש בגז פלפל בעת בדיקת רכב של משפחה דרוזית מדלית אל כרמל, הודח מתפקידו. נהיה עם אחד מנושאי הרכב שנפגעו. ברקע הסכם שיתוף הפעולה הצבאי שהציג שר ההגנה האיראני עם צבא סוריה, מכריזה רוסיה על תרגיל צבאי חסר תקדים וגם מקדמת את ספינותיה לים התיכון. כללות, הטרדות מיניות וגברים שטובלים בעירום מלא. כך מתארים נופשים שהגיעו למעיינות באזור ירושלים וגילו שאלו הפכו למקוואות בעבור חסידי ברסלב וחוזרים בתשובה. עכשיו פעילות שדולות האנשים יוצאות לקרב על המעיינות. סופה של גברים שפשוט מרשים לעצמם להשתלט על משאבי טבע ולנכס אותם לעצמם, להלאים אותם. אבל בראש החבורה הזו, בעיקר בני תמר, עומדים ממש גורמים עברייניים. חובב קרישים מישראל הרחיק עד הבהמאס כדי לצלול עם החיות האהובות עליו, ואחד הקרישים נשך אותו. אנחנו נדרוש בשלומו של הצוללן האמיץ. כיף בעוטף, חקלאי עוטף עזה ובעלי עסקים מקומיים הגיעו לנמל תל אביב, שם נפתח בדקות אלה יריד שנועד לסייע להם לצלוח תקופה לא פשוטה ביטחונית וכלכלית. אנחנו נבקר ביריד ונשוחח עם אחד החקלאים המשתתפים. כמובן שאנשים לא מוכנים לבוא אלינו למשק ולהשתתף בחלק מהפעילויות שאנחנו מציעים, וככה זה בעצם פוגע מאוד בעסק. וגם החגים אוטוטו כאן, ואיתם גם הקניות הגדולות. איזו רשת מציע לנו השנה את הסל המשתלם ביותר. ערב ערב מתחילים. כן, אנחנו פותחים עם חקירתו של דוד ביטן, שערכה כמעט 6 שעות היום. זה קרה במשרדי להב 433 בפרשת השחיתות בעיריית ראשון לציון. אומר שלום לכתבנו לענייני משטרה, רום ליאור. שלום, ערב טוב. אנחנו מבינים בעצם שהפעם, בניגוד לחקירותיו הקודמות, ביטן כן שיתף פעולה עם החוקרים. נכון, הוא הודיע את זה עוד לפני שהוא נכנס לחקירה. גם בחקירה הזאת וגם בחקירה הקודמת לפני כחודש, דוד ביטן, חבר הכנסת ביטן, מחליט שלא לשמור על זכות השתיקה ולשתף פעולה עם החוקרים. בניגוד לכל חקירותיו הראשונות בפרשה הזאת, אז הוא העדיף שלא לדבר עם החוקרים, בגלל שלטענתו הם הדליפו חומרים מהחקירה עוד לפני שהוא נחשף אליהם. היום הוא כבר משאיר את הטענה הזאת בצד ומשתף פעולה עם החוקרים. עכשיו, החקירה של ביטן היום היא בעצם חלק מאיזשהו סט חקירות נרחב שהמשטרה עורכת בחודשיים האחרונים, חקירות של כלל המעורבים בפרשה הזאת, בפרשת השחיתות בראשון לציון, באיזשהו ניסיון לקדם אותה ולהגיע אולי אפילו לקו הסיום שלה, כשאנחנו כל הזמן צריכים להתייחס בעצם לדדליין של סוף אוקטובר. אז מגיעות הבחירות לרשויות המקומיות. בין המעורבים בפרשה הזאת, דוב צור, ראש עיריית ראשון לציון, ועוד שורת בכירים בעירייה, ולכן הבחירות שנמצאות אי שם בסוף אוקטובר בעצם גם מייצרות איזשהו לוח זמנים שהמשטרה והפרקליטות ירצו לסיים בו את החקירה. אם זה יקרה, כנראה שלא, אבל עדיין יש שם מאמצים שמרוכזים מאוד בפרשה הזאת כדי לנסות ולצייר איזושהי תמונה שכאשר הציבור ילך להצביע בבחירות לרשויות המקומיות, אז הוא ידע פחות או יותר מה התמונה בקשר לכל המעורבים. כן, כדאי כך, לטובת הציבור. אגב, ביטן אמור לחקר פעם נוספת? אנחנו יכולים להניח שהוא יחקר פעם נוספת, קשה לומר את זה בוודאות בשלב הזה. מן הסתם עכשיו החוקרים ילכו, ישבו על החומרים שנאספו בחקירה הזאת, יצליבו אותם כמובן עם חומרים שנאספו בחקירות נוספות, ואז בהתאם לצורכי החקירה תתקבל ההחלטה אם לחקור פעם נוספת את חבר הכנסת ביטן. יכול מאוד להיות שזה יקרה, לא מעט פעמים אנחנו יודעים אם החקירה היא החקירה האחרונה, יודעים את זה עוד קודם, הפעם אנחנו לא יודעים, ולכן אפשר להעריך שתהיה עוד חקירה. רמיון, תודה רבה. 3 תושבי שפרעם שהותקפו בחוף הים בקריית חיים בסוף השבוע האחרון הגיעו למשטרה, שם נערך היום מסדר זיהוי שהביא להערכת מעצר של חשוד שלישי בתקיפה. מצטרף אלינו כתבנו בצפון ניצן גלוסמן, אתה עם הפרטים?
שלום דניאלה, כן, אחרי שבתי המשפט בחיפה ובקריות שחררו ממעצר שני חשודים ראשונים שנעצרו בסוף השבוע, שחררו למעצר בית, חשוד שלישי שהובא היום בפני שופט, מעצרו הוארך עוד ביומיים, ואנחנו מספרים בשעות אחר הצהריים על כך שמסדר זיהוי שנעשה בעזרתם של שלושת הגברים תושבי שפרם שהותקפו, הם זיהו אותו במסדר הזיהוי הזה והצביעו עליו, אבל הם גם אומרים שהוא אחד מיני רבים, הם טוענים שלפחות 8 או 9 גברים השתתפו בתקיפתם בחוף הים בקריית חיים. זהו, אנחנו יודעים שעד עתה נעצרו 3, 2 כבר שחררו למעצר בית, יש כיוון באמת על מעצרים נוספים? אנחנו יודעים שהמשטרה עושה את המאמצים למצוא אותם, גם שמענו את זה אתמול משלושת קורבנות התקיפה על כך שהם סומכים על המשטרה שכן יגיעו לתוקפים. למשטרה יש עוד הרבה מאוד עבודה, אם אכן מדובר בכמות גדולה כל כך של תוקפים, למשטרה יש עוד עבודה בלמצוא את אותם תוקפים, ויש הרבה עדויות שעדיין צריך לאסוף. בואי נשמע דניאלה ביחד את הדברים, את הדברים שאמר עורך הדין אבי אמר, סנגורו של החשוד שמעצרו הוארך היום. הלקוח שלי הודע למעשה שגם בזמן וגם במקום הוא היה בחוף הים, אך למעשה זה הקשר היחידי שלו לאירוע, כי הוא לא ביצע שום תקיפה. אין ללקוח שלי שום קשר לאירוע תקיפה, הדבר היחידי שהלקוח שלי עשה זה להימצא בזמן ובמקום, וזהו כל חטאו למעשה. אנחנו רוצים לנצל אותך כדי לדבר על נושא נוסף, המאבטח בנתב"ג שריסס גז פלפל על תושבי דאלית אל כרמל, אנחנו מדווחים היום נמצא בהליך פיטורים. כן, זה הליך שרשות שדות התעופה עושה בעקבות הסיפור של משפחת עבוד, שאנחנו את סיפורה רואים בתוצאות, בתמונות שאנחנו רואים עכשיו. משפחה שבאה לטיסה לבולגריה ביום ראשון בשבוע שעבר, ובתקרית עם מאבטחי רשות שדות התעופה בכניסה לנמל, לנמל התעופה בן גוריון, אחד המאבטחים ריסס תרסיס פלפל על בני המשפחה, על רוני עבוד שאנחנו רואים אותו עכשיו, גם יתר בני המשפחה שהיו בתוך המיניבוס נפגעו, ובעקבות האירוע הזה שרשות שדות התעופה הצרה עליו כבר שלשום והודיע שהיא לא מוכנה לקבל כל התנהגות כזאת, אותו המאבטח נמצא כעת בהליך של פיטורים. תודה רבה ניצן, כאמור עוד מעט יהיה איתנו פארס עבוד, אחד הנפגעים. אבל עוד לפני כן אנחנו רוצים להתעדכן במתרחש בתל אביב, שם מפגינים נציגי הנכים והקשישים. שלום לכתבנו דניאל אלעזר. כן, שלום דניאל. אז מאחוריי עשרות מפגינים, נכים ואזרחים נוספים מגיעים למפגן כוח נוסף, אחרי שרק לפני מספר שבועות הנכים הפגינו בפתח נמל התעופה בן גוריון, והיום הם חוזרים שוב לכאן, לעזריאלי, המקום שבו למעשה התקיימו רוב ההפגנות הקודמות, וגם המחאה הזו היא כמובן בדרישה להעלות את קצבת הנכים וקצבת הזקנה לגובה שכר המינימום. כרגע הם נמצאים כאן מאחוריי, אחורה יש כאן עשרות אנשים, הם ציפו אולי למספר גדול יותר, מכיוון שהיום הנכים חברו לארגון צדק חברתי, ולמעשה המחאה הזאת רחבה יותר, היא כוללת גם את מחוסרי הדיור הציבורי, וגם כמו שאפשר אולי לראות מאחוריי, וכרגע הם אמורים עוד מעט בדקות הקרובות להתחיל לצעוד לכיוון שרונה, הכבישים כאן אמורים להיחסם לתנועה, מה שאומר שיהיה גם מספר שיבושים לנהגים, והנכים בעיקר מקווים להישאר בתודעה ולהגדיל ולקרוא, להמשיך לקרוא לממשלה להגדיל את הקצבאות שלהם. בהחלט, ולנהגים רצוי להתעדכן על הדרכים החסומות. תודה רבה בשלב הזה. עכשיו אנחנו רוצים להרחיב באשר לתקרית, תקרית גז הפלפל בנתב"ג. מצטרף אלינו פארס עבוד, תושב דאלית אל כרמל. שלום. שלום. בעצם אתה והמשפחה בסך הכל רציתם לצאת לחופשה בבולגריה, ואז קרה מה שקרה, נתקלתם באלימות של אחד המאבטחים בנתב"ג. נכון, אנחנו הגענו טיול לבולגריה, כמו כל שנה יוצאים לחול. הפעם לא הלך כמו שצריך, הותקפנו ורוסטנו בלי שום סיבה. ספר לנו על השתלשלות הדברים כפי שקרתה בעיניים שלך. אנחנו הגענו למחסום, כרגיל, עם המיניבוס, עם הנהג דרוזי. עצרה אותנו מאבטחת, לקחה מהנהג תעודת זהות, שאלה מאיפה אתם. אמרנו לה שאנחנו דרוזי מדליה. אמרו תחו ימינה, תעמוד בצד. הנהג עשה בדיוק מה שביקשו. לאחר כמה דקות מגיע המאבטח, עולה למיניבוס, מבקש דרכונים. הבן שלי נותן לו תעודת חוגר, הוא חייל. המאבטח מזלזל, זורק את התעודה, ואומר אותי, לא מעניין את לא התעודה ולא החוגר ולא מי אתם. אני רוצה דרכונים. שאלנו אותו למה אתה מתנהג ככה, בצורה בזויה. הוא לא ענה, רוצה דרכונים. אספתי לו את הדרכונים,
נתנתי לו אותו ביד, הוא ירד, אומר חסר דרכון. אנחנו אומרים לו, איזה דרכונים, הכל אצלך. חסר דרכון, סתם, לתולל בנו. ירד רוני, ירדתי אחריו, אומר לו, מאיפה נביא לך דרכון? כל הדרכונים אצלך, בוא תעלה לבדוק את האנשים, תבדוק את הדרכונים. לא התייחס שום דבר, מגיעים שני מבטיחים נוספים, מוכנים עם גז בלפל. אחד שואל את רוני, אני מרסס אותך. רוני אומר לו, מה אתה מאיים? תרסס. הוא לא הסס, ישר הסס לו את כל הבקבוק בעיניים, על הפנים, לתוך המיניבוס. וכל הילד... זה קורה ללא שום התגרות מצדכם, שום דבר שאתם עשיתם מהכיוון? שום דבר, רק דיבורים, אנחנו אומרים שאנחנו דרוזים, חיילים, נותנים לה שום דבר אחר. המצלמות קיימות בנתב"ג, אפשר לראות אותם. ביקשנו מהביטחון שיתנו לנו את הצילומים, שיראו את קודם כל המדינה. זה לא משהו מוסתר, עדיין לא קיבלנו שום תגובה. ודאי התעדכנתם על העובדה שאותו מאבטח נמצא בהליך לקראת פיתורים, זה משהו שמספק אתכם? זה לא מספק, סך הכל, רק אחרי שעלינו את הנושא, שבוע ימים היינו בחול, חזרנו, אף אחד לא דיבר איתנו, לא התייחסו אלינו, לא שאלו מה קרה איתנו בכלל. התעלמו מכל הנושא, אם לא היינו מעלים את זה לתקשורת, היה נעלם, הולך ברגל, אף אחד לא יודע על המקרה הזה. זה כמו מקרים אחרים שהמון אנשים מושפלים שם, שלא מדברים על הנושא הזה. זהו, רציתי לשאול לך, אתה חושב שמדובר באמת במשהו נקודתי, באיזשהו מאבטח אחד שעבר על הנהלים כפי שטוענים ברשות שדות התעופה, או שזה מצביע על איזושהי מגמה רחבה יותר? היו שלושה מאבטחים שהגיעו, שתיים מהם גז פלפל, ואחד שממש השפיל אותנו, ואחר כך הגיעו עוד מעל 20 מאבטחים, הם עמדו, הסתכלו עלינו אחרי הריסוס, הילדים בוכים, אף אחד לא ניגש לעזרה. לא ניגש, לא עזרו לנו, סתם הסתכלו, הביאו יחידת כלבים. מגיעים עוד ניידות כאילו, תפסו קבוצה של מחבלים. זה התנהלות שהייתה. אתה מרגיש שאולי מאז נחקק חוק הלאום, יש שינוי ביחס כלפיכם? אנחנו כל שנה טסים, זה הפעם הראשונה שאנחנו מגיעים ממש להשפלה כזאת. בדרך כלל מכבדים את התודעה של החייל, הפעם בכלל זרק אותה, לא עניין אותו. אני מניחה שמדובר בתחושות קשות, זה בהחלט אירוע מצער. ברור, זה שרת לנו בלב, זה השפלה שלא ציפינו, לא אמנו שנגיע לדברים כאלה. אנחנו לא, עד עכשיו לא מעכלים את זה. נקווה שבפעם האחרונה. תודה רבה, פארס. תודה לך. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה. כללות, הטרדות מיניות וחסידים שטובלים בעירום במעיינות מסביב לירושלים. נברר מה קורה שם. וגם סיפורו של צוללן ישראלי שנשך אותו קריש בבהמאס. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. אני מרגיש מאוים כאזרח. הציבור הבין שאויב העם היום זה הבג"ץ. בג"ץ הוא מין שכפ"ץ של המדינה. יכול להיות שבעצם כבר ניצחת? כן. שטח הפקר, המשימה, נטרול בג"ץ. מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כשהמשיח יבוא, שירת נשים תהיה מותרת. אם אדם עוסק בדבר קדושה, אז כאילו לא ראוי שכאילו ישמע כל אישה. אפילו את אשתו. אפילו אשתו אמרו. חסידיסטוק, פרק סיום. הערב ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שימו לב. אם את אוהב, זאת תהיה הטעות האחרונה שלך בחיים. כאן 11 מדליק את כל הנורות האדומות. וואו! מיד אחרי חדשות הערב, הקו האדום. זה הזמן לעשות. כסף מהיר. משחק טלוויזיה חדש, חכם ומהיר. מסיר אותך, דודי. ואז מגיעים האנשים שאין להם קווים אדומים. הימין נגד השמאל, ראש בראש. תתכוננו לחמישי האדום, הקו האדום, תוכנית חדשה. עד כאן עונה חדשה. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות פלס דיור מוגן מקבוצת עזריאלי, הבונה את מתחם המגורים במודיעין. תודה
תודה שחזרתם אלינו. המשטר האיראני מתקשה להחזיק מעמד מול העיצומים הכלכליים שהטיל טראמפ על איראן, אבל לא מפסיק לאיים. מה נמגזרים יקמוש זדי איראני כאמרוז דר כך ספיד ג'אם שודן בכאן עליה מה תותה כונן. כך ספיד פקר נקונה אז פעיון ג'לסי אמרוז חושחל חעד בוט. אז במקביל לאיומים, האיראנים גם ממשיכים לבסס את מעמדם בשטח סוריה, ביסוס שיכול להקשות מאוד על מדינת ישראל. נאמר ערב טוב לאלוף במילואים גיורא איילנד, לשעבר ראש המלל. ערב טוב. אז ההזהרות הללו שאנחנו שומעים רוחני, הן אולי המשך ישיר גם לאמירה שלו שהעם האיראני איבד אמון ברפובליקה בעקבות הסנקציות, זה אולי מצביע שהן עובדות. מה זה אומר? שבטווח הקצר אנחנו צפויים לחוש באמת הקצנה של המשטר בטהרן כדי להילחם בסנקציות האלו? בדרך כלל ככל שההצהרות הן יותר קיצוניות ויותר לוחמניות, זה יותר מבטא חולשה מאשר חוזקה, ולפי דעתי יש מצוקה קשה כרגע בטהרן בעקבות הסנקציות ובעקבות חוסר הצלחות נוספות שלהם, לרבות בזירה הסורית, והם לכן מנסים איכשהו לאזן את זה על ידי אמירות. אז מה, טראמפ יכול ככה לטפוח לעצמו על השכם ולהגיד הסנקציות עובדות? זאת מוקדם לדעת, משום שסנקציות כלכליות, מטבע הדברים, השפעה שלהם נמדדת על פני זמן, והיא גם נמדדת על פני זמן, לא רק במובן הפשוט של העניין, אלא גם בשאלה עד כמה חברות אירופאיות ילכו עם ארצות הברית או שיפנו עורף לארצות הברית וימשיכו בעסקים שלהם עם טהרן. וכפי שאנחנו רואים, יש לא מעט התלבטויות ויסוסים בקרב ולא מעט חברות אירופאיות גדולות. אז כרגע עוד מוקדם לדעת, אבל ללא ספק יש מצוקה אמיתית כרגע בטהרן. היא באה לידי ביטוי גם במצב המטבע שלהם, גם בהפגנות, בחוסר שקט שקורה במדינה, ובלחצים אחרים שהם בית היתר מטעם האוכלוסייה שאומרים תפסיקו להשקיע בעזה, בסוריה ובלבנון, תשקיעו בעם האיראני. וככל שהלחץ הזה גדל, כן, מבחינתנו כמובן שזה טוב. בוא נדבר באמת קצת גם על סוריה. אנחנו מדווחים שהיא דחתה הצעה אמריקנית להשיג את הכוחות שלה תמורת השגת הכוחות האיראני מהמדינה. אנחנו שומעים באמת סירוב חד משמעי, זה מגיע במקביל להודעה על עזרה איראנית רחבה בשיקום סוריה. על מה זה מצביע? על מצב שנצטרך להסתגל עליו? איראן בגבול הצפוני כדי להישאר? לא, איראן די נחושה להישאר בסוריה. היא לא סתם השקיעה במשך השש שנים האחרונות לא רק הרבה כסף, הרבה כוחות, אלא גם הרבה מאוד הרוגים, גם הרוגים שלה וגם הרוגים של חיזבאללה, שזה למעשה מיליציה שבמידה רבה מאוד שרה למרותה. ומבחינתם, אם הם עכשיו עוזבים את סוריה, אז בעצם הם לא כותפים את הפירות של מה שקרה, ומשאירים לאסד ואולי לרוסים להיות הנהנים היחידים, ובראייתם זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. עכשיו, איראן אמנם מדברת במושגים של סיוע כלכלי בשיקום סוריה, אבל ברור שאין לה את המשאבים הכלכליים, ולדעתי גם לא את הרצון לסייע כלכלית לסוריה. מה שזה מבטא זה למעשה את הרצון שלהם להישאר צבאית בסוריה, ולבנות שם את אותה יכולת שעליה הם חולמים, יכולת שתוכל בבוא העת ליצור חזית נוספת מול ישראל, כמו אותה חזית שהם הצליחו לייצר בלבנון. כפי שאנחנו רואים, זה לא כל כך קל להם, גם בגלל הפעילות הישראלית שעד עכשיו היא מוצלחת, גם בגלל העמדה האמריקאית, ואפילו הרוסים שהם בני בריתם עד לפני זמן קצר, לא ממהרים לתמוך תמיכה נלבת ברצון הזה שלהם. הייתי אומר שאפילו בריאה ארוכת טווח יש ניגודי אינטרסים בין רוסיה לבין איראן, ולכן איראן מצד אחד נחושה לעסוק את מה שהיא רוצה, ומצד שני הקשיים שהיא נתקלת הולכים וגדלים, ואני מקווה שהם באמת לא יצליחו כפי שעד עכשיו הם פחות הצליחו. כן, בכל מקרה ישראל תהיה זו שצריכה להסתדר גם עם האיום הזה. אנחנו ננצל את השיחה שלך גם כדי להתייחס לדרום. אנחנו כן מרגישים איזושהי ירידה בהיקף הטרור מאז אותה הסדרה. מצד שני, מתקיימות גם הפרות סדר אלימות עדיין במרחב הגדר. יש גם כל מיני זליגות של בלוני תבערה. אפילו אם אנחנו באמת מדברים רק על טפטופים, זה המצב שהתקבע מעתה? כולם פשוט יושבים על הגדר ומחכים לשלב הבא?
אז זה מאוד תלוי מה השלב הבא, והשלב הבא הרבה מאוד תלוי בישראל, משום שהחמאס לא יכול לחיות עם הנוסחה של שקט תמורת שקט, דבר שישראל לכאורה מנסה להכתיב, כבריאתו שקט תמורת שקט אומר שהוא נשאר עם כל הבעיות הכלכליות הקשות של עזה, עם בעיות קשות של חשמל, של מים, של ביוב, של אבטלה גואה, ולכן החמאס זקוק לא רק למסעיות עם אוכל שיכנסו כל יום, כי האוכל שנכנס היום הרי נגמר ונצרח מחר, אלא הוא בעצם זקוק לסיוע כלכלי אמיתי. עד עכשיו היו התניות לא כל כך ישראליות, בעיקר התניות מצריות שאמרו, אתה רוצה סיוע כלכלי, אז תשתף פעולה עם הרשות הפלסטינאית ולמעשה תאפשר לאבו מאזן לחזור ולהיות בעל תפקיד חשוב בעזה. החמאס לא יכול לקבל את זה. נראה לי שהמצרים מבטרים על הדרישה הזאת, על אותו פיוס פנים פלסטיניים. וככל שהמצרים יוותרו על הדרישה הזאת, וככל שישראל לא תתעקש, התעקשות מיותרת, על כך שלא ידברו עם ממשלת החמאס בעזה, כי זו כן הממשלה דה פקטו ששולטת בעזה, וכן תסכים לסיוע כלכלי לעזה, בין אם הוא יינתן על ידי קטר, ובין אם הוא יינתן על ידי מדינות אירופאיות, כן אפשר יהיה להגיע להסדרה אמיתית, שבו יהיה גם שקט מצד אחד, וגם שיקום של הרצועה מצד שני. שני הדברים הם בדיוק מה שהאינטרס הישראלי אומר, ועל מנת לעשות את זה, צריך, כפי שאמרתי, להכיר דה פקטו שיש שם הממשלה, ושאי אפשר לשקם את עזה מאחורי גבה, אלא צריך לעשות את זה יחד איתה. ואני מקווה שישראל תשלים עם העניין הזה, כי כפי שאמרתי, הוא לא נוגד שום אינטרס ישראלי אמיתי. בעיקר לא את אינטרס השקט, שאת זה כולם רוצים. אנחנו נסתפק בזה. אני רק רוצה לשאול אותך בפן האישי לפני סיום. אתה חשפת לפני כמה חודשים את מחלת הסרטן, שאיתה התמודדת. סיפרת שאתה סובל גם מכאבים תחופים. אפשר לשאול איך אתה מרגיש בימים אלו? כמו הפרסומת, מרגיש קומסי קומסה. אני לסרטן, לשמחתי, הוא כרגע התרפא. אני סובל מסיבוכים אחרים ומכאבים, אבל כפי שאת רואה, אני מצליח להתמודד, ואפילו 5 דקות עומד פה מול המצלמה ומדבר, אז סימן שאני בסדר. כיף גדול לשמוע שרק ימשיך כך. הרבה הרבה בריאות, גיאור איילנד. תודה רבה. תודה לכם. אנחנו שווים לציר הזה של איראן, סוריה ורוסיה. שר ההגנה הרוסי הודיע היום כי צבא רוסיה מתכוון לערוך את התרגיל הצבאי הגדול ביותר שלו מאז 1981. קרוב ל-300,000 חיילים השתתפו בתרגיל המשולב של חילות היבשה, האוויר והים. נאמר שלום לאנה רייבברסקי, רדיו כאן רקע, כתבת ופרשנית מדינית גם של ערוץ 9. נתחיל מהשאלה המתבקשת, כי פוטין הוא פוטין, אז למה עכשיו, בשביל מי כל הדווין הזה? כן, שלום, ערב טוב. אז בואי, כדי באמת לתת תמונה יותר שלמה, בואי נראה, זה מדהים צירוף מקרים. כמעט בו זמנית, קורה הדבר הבא. קודם כל, אנחנו שמענו שפוטין מתגבר משמעותית את הצי הצבאי שלו מול חופי סוריה. בעצם שולח... במזרח התיכון, אנחנו עוד מעט נרחיב גם על זה בעצם. לגמרי, כן, שולח שיירת קרב שלמה לאזור סוריה, לים התיכון. קודם כל, ברור שהוא מצפה וחושש מתקיפה אמריקאית עתידית לארץ ואסד, ורוצה להיות מוכן ומתוכנן. עוד דבר שקורה גם שבוע הבא. מנהיגים של רוסיה, של טורקיה ושל איראן נפגשים. כי למה? כי הם רוצים לדון בעצם על חלוקה מחדש של עוגה שנקראת סוריה. כי בעצם, כי למה? אף אחד לא מוכן לשקם את סוריה ככה סתם, בלי לקבל משהו בתמורה. בדיוק לגמרי, ופוטין ממש לא ברמת הרמזים, בעצם אמר במפורש שהוא לא מוכן משום פנים ואופן לפרוש מהמשחק הזה. הוא רוצה להיות חלק אינטגרלי, אולי באמת השחקן המרכזי במגרש הזה. הוא רוצה באמת להראות למערב, וקודם כל לראשון לראשונה לדונלד טראמפ, שהוא עדיין נשאר מנהיג של מעצמה עולמית. אז זה מה שהוא מצפה חזר... להשיג מסוריה, את המעמד הזה? קודם כל מעמד, כן, ואולי זה נשמע קצת באמת מוזר, למה ואיך מאמר בקשר למנהיגות וכסף וכו', כל מה שיוצא מזה, אבל חשוב מפוטין לבסס את עצמו כמנהיג של מעצמה עולמית, לא פחות מארצות הברית כמובן. חוץ מזה הוא שמע כמובן, וגם מסר המיועד ישר לוושינגטון, לדונלד טראמפ, הוא שמע את טראמפ אומר, אני לא קסס כל כך באמת להישאר עם כל הכוחות שלי, לבזבז כסף על סוריה, אנחנו מוכנים לעזוב, אבל בתנאי שגם רוסיה עוזבת. וזה הדבר, והתנאי שפוטין משום פנים ואופן לא מקבל. ובכלל, אני שמעתי משהו, ביטוי, מישהו אמיר,
מקורב לפוטין בשבוע שעבר, שאמר שמנהיגות בעצם לא סובלת חלל, לא סובלת כאילו חוסר רצון להשתלט בו. ויש, קודם כל, תמיד יש מישהו שקופץ ומה שנקרא ממלא את החלל. ופוטין טוב בלקפוץ. רוצה להיות, כן, הראשון שבאמת קופץ. חוץ מזה, סנקציות. יש סנקציות חדשות של ארצות הברית על רוסיה, והמנה הראשונה בעצם של הסנקציות כבר נכנסת לתוקף. פוטין, כמו פוטין, באמת, מי שכמו שאמר בדיוק, רוצה לעשות שרירים למערב, להראות למרות הסנקציות, למרות שאתם לוחצים עלינו, עושים, מתכוונים לעשות לנו רע, אנחנו לא מתרגשים, אנחנו נשארים חזקים, ואנחנו, הנה, אנחנו גם עושים תרגיל, מה שאמרת, רק לחשוב שבעצם כל כוח אדם, כל קצינים וחיילים ומפקדים בצבא רוסיה זה מיליון איש. כלומר, בספטמבר, בתרגיל הזה, בוסטוק 2018, משתתף שליש מכל כוח האדם של רוסיה. מדהים. זה גם כן, זה מדהים. זה גם לעשות שרירים כמובן. תצוגת יכולות שכזו ודאי, כמו שהזכרת גם את אותה תקיפה אמריקנית מתוכננת, או זו שהרוסים חושבים שעומדת לקרות. בדיוק. ובעצם זה שדור חוזר. בואי נזכיר שנגיד הצגת בחורה התרחשה בחודש אפריל, מתחילת חודש אפריל, צבא אסד תוקף בנשק כימי את כוח המורדים, ובסופו של דבר גם את האזרחים שסורים, אנשים מתים, אנשים נפגעים, ויש ישיבה בבית הלבן, מטיס, שהוא שר הגנה אמריקאי, מציע לטראמפ שלוש אופציות. אופציה ראשונה, לתקוף בחזרה, להניש רק את כוח סורי. אופציה שנייה, להניש גם את כוח סורי, גם את איראני בשטח סורי. אופציה שלישית, המועדפת דרך אגב על טראמפ, להוסיף גם את תקיפה על כוח הרוסי. ושומעים היטב גם במוסקבה. לא רק פוטין אוהב לעשות שרירים. בדיוק, כן, טראמפ לא פחות מפוטין, באמת, יש להם דמיון, כן? מאוד. ברמה אישית, כן, אופיינית. אז טראמפ אומר, כן, אני בוחר, יאללה, נלך על אופציה שלישית. ומטיס אומר, לא, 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 רגע, רגע, כבוד הנשיא, אולי באמת, לא למהר באמת להיכנס כל כך חזק בפוטין אישית, בוא נסתפק בתקיפה חוזרת על צבא אסד. זה באמת מה שנעשה. עכשיו בעצם מה שאנחנו רואים, שוב תקיפה כביכול של צבא אסד על מורדים עם נשק כימי. ואז אנחנו שוב שומעים שארצות הברית מתכוונים פעולה, בעצם פעולת נקם, כן? להשתמש בזה כטריגר לתקיפה. פוטין חושב שאולי הפעם טראמפ דווקא לא ישמע למטיס, ואולי באמת יעדיף את תקיפה יותר אגרסיבית. גם פוטין חושש מתקיפה לכוח שלו, אז הוא מתוכנן ומתארגן. טוב, המשך יבוא בכל קלחת האינטרסים הזו שכל אחד רוצה ממנה מתח. כן, בהיקף הפנימי, באמת במגרש הפנימי, למרות שפוטין כבר נבחר לעוד 7 שנים, הוא מסודר מבחינת... לא שדאגנו לו. פנימי, כן, הוא לא דואג גם, לא דואג, אבל בכל זאת, הוא דואג לסקרים, התפקידי, למרות שזה לא ממש דמוקרטיה מערבית, אבל עדיין באמת, הוא דואג לסקרים, הוא דואג לפופולריות, שלא יודע שכל שריר שעושה, כל פעולה שעושה בסוג זה, באמת מוסיף לו פופולריות בעיני הקהל, ואכן כך קורה. אם את רואה באמת הסקרים ורואים את הסקרים, אחרי שהוא אמר את זה, אחרי שהוא תגבר את הסצי, מה שאנחנו אמרנו, והתרגיל, הפופולריות עולה. רוסיה אוהבת את פוטין, את פוטין חזק. אנה רייבה ברסקי, תודה רבה. תודה. אנחנו עכשיו לקרב על המעיינות בירושלים. גברים מהמגזר החרדי טובלים בעירום במעיינות ומגרשים את הנשים ואת ציבור המתרחצים שמגיעים למקום. המשטרה מתקשה לטפל בתופעה. נגיד עכשיו שלום לעורך דין מרים זלקין משדולת הנשים בישראל ומובילת מחאת המעיינות. שלום. שלום וברכה. בעצם המקרה הזה שראינו ביום שישי האחרון הוא לא הראשון, נכון? אפשר להגיד שאפילו מדובר בתופעה. לגמרי, ממש לא הראשון, אנחנו כבר חודשים ארוכים וגם זה קרה בשנים קודמות, נתקלות בגברים אלימים שמגיעים למעיינות בירושלים, בעיקר לעין איתמר וליפתה, ושם כל אישה שמנסה להגיע למעיין, בימי שישי בעיקר, סופגת איומים, קללות, הטרדות מיניות, אלימות, זריקה של חפצים למים, והכל על ידי גורמים עברייניים שפשוט לא רוצים לראות נשים, לא בטבע ולא בשום מקום אחר. זה מופנה רק כלפי נשים? לצערנו המשטרה לא מתערבת. זה מופנה רק כלפי נשים? זה מופנה בעיקר כלפי נשים. בעיקר כלפי נשים, מתוך איזו תפיסה שהמעיינות שייכים להם, לגורמים העבריינים האלה, ורק הם רוצים להיות שם בימי שישי, ובעיקר נשים הם אלה שמפריעות להם. אז אם נשים מגיעות מלוות בגברים, אז גם אותם גברים חוטפים את האלימות הזו. אבל בגדול כן, הרעיון הוא שהם לא רוצים שנשים תגענה למעיינות האלה.
מי הם אותם גורמים שאת מתארת? אז זה כל מיני אסופה של גברים שפשוט מרשים לעצמם להשתלט על משאבי טבע ולנכס אותם לעצמם, להלאים אותם. אבל בראש החבורה הזו, בעיקר בעין איתמר, עומדים ממש גורמים עברייניים מתוך חבורות ואולי אפילו משפחות פשע. אחד מהם, מותר להגיד, הוא שרון קלימי, עבריין מין מורשע שעשה, תקף קטינה וישב על זה בכלא. והמשטרה פשוט לא עושה שום דבר כדי לעצור אותם, למרות שהיא יודעת בדיוק מי האנשים האלה, והיא יודעת, כשהיא רוצה להרחיק אנשים כאלה מהמקום שבו הם מבצעים את העבירות שלהם. אתם אבל ביצעתם איזשהו דו-שיח עם אותו קלימי, ניסיתם להגיע איתו להבנות, הבנתי שהן גם הושגו, אז מה קרה? מה שקרה זה שאחרי שכבר הושגו ההבנות שהם באמת היו ככה, זה היה בהכרח בעייתי שהמשטרה מאפשרת, במקום לאכוף את החוק, נותנת לאזרחים באיזשהו מקום לשחק לפניה. במקום פשוט לאכוף את החוק ולהרחיק את הגורמים העבריינים, ניסו להגיע לפשרות. כמובן שכמו בהרבה מקרים אחרים של הדרת נשים, הפשרות האלה הופרו די מהר, כשביום שישי שוב ראינו אלימות כלפי נשים שהגיעו למעיין, התערטלות של גברים מולם ומול ילדים קטנים, הטרדות מיניות מאוד קשות, איומים, מפורשים, ונשים כבר פשוט פוחדות להגיע למעיינות. וצריך להגיד עוד דבר, שלצערנו זה חלק מתופעה רחבה יותר של הדרת נשים, של התייחסות על נשים כמו מפגע צניעות, והגברים האלימים האלה מקבלים מסר מרשויות האכיפה ומהממשלה, שאף אחד לא יעצור אותם, שאם מדירים נשים ומותר להגיד אנחנו רוצים רכבים סטרילים מנשים במקום אחר, אז גם הם יכולים לעשות את זה. בסופו של דבר, ההדרה והדרישות הצניעות מחלחלות לכל מקום. מה באמת התשובה של הרשויות כשאתן פונות עליהן? הן קצת נוקטות באוזלת יד / התעלמות. מצד אחד, באמת כמה פעמים לובנו על ידי הסמניקים, וזה למעיין אין איתמר למשל, וזה היה ברור שאם הם לא היו איתנו, אז הייתה אלימות הרבה יותר קשה כלפינו. ומצד שני, במקום לבוא ולעשות את הדבר הכי פשוט, שזה להרחיק את העבריינים מהמקום ולהגיד להם, אם אתם מתנהגים באופן כזה, אסור לכם להתקרב לכאן. המשטרה מנסה לנהל איתם דו שיח, לפעמים היא באה, לפעמים היא לא באה, רוב הזמן היא שותקת, וזה בעיניי חמור ממש. כי כל בן אדם אחר שהיה מנסה ככה להשתלט על משאבי ציבור, המשטרה הייתה מהר מאוד מסבירה לו מה מקומו ומרחיקה אותו, ויש לה דרכים לעשות את זה. וכאן המשטרה, אני בטוחה, יודעת איפה כל אחד מהעבריינים האלה גר, והיא לא עושה שום דבר כדי להרחיק אותם וכדי להפסיק את האלימות, וכדי לשמור על ביטחוננו ושנוכל להשתמש בכל מרחב ציבורי שבו אנחנו רוצות. זה שצריך להגיע לפתרון זה בוודאי, אבל השאלה, את יודעת, ירושלים היא עיר מורכבת, פשרה ככל הנראה תהיה הפתרון גם בעניין הזה. ניסיתם אולי להגיע, אולי להפרדה, להחלטה על ימים מסוימים לרחצה לגברים ולנשים? תראי, זה לא בריכה ציבורית וזה לא מקווה. בכל מקום שתזרקי אבן בירושלים היא תפגע במקווה, כך שמי שרוצה מקוואות טהרה לטבול, יש לו בכל קרן רחוב בירושלים אפשרות לעשות את זה. הטבע הוא לא מקום שבו אנחנו מתחילים לעשות הפרדות בין גברים לנשים, שעות לגברים ונשים. אם אני ארד עכשיו לגינה הציבורית ליד הבית שלי ולצורך העניין נגיד אני לא רוצה עכשיו שאנשים כיפות ייכנסו, הרי יגיד, ירחיקו אותי מיד ויגידו לי שאני השתגעתי ובבקשה שעדה את מקומי. וכאן משום מה מבקשים מאיתנו להגיע כל מיני פשרות לא הגיוניות. הטבע שייך לכולם, וככה צריך שזה יישאר. בהחלט. טוב, אנחנו רואים שלפחות מאחורייך כולם מתרחצים עכשיו ביחד, באין מפריע, ורק נקווה שכך זה יישאר. מרים זלקינד, משדולת הנשים בישראל. תודה. תודה לך. והנה התגובה של משטרת ישראל. משטרת ישראל פועלת במקום מדי שבוע, הכל במטרה למנוע כל אירוע אלימות, וכך תמשיך לעשות. באזור אף הגדיל לעשות וזימן את הצדדים למפגש גישור, בעקבותיו הצדדים גם הגיעו להבנות. לא כך זה נראה או נשמע. אבל נקווה שאולי בכל זאת עכשיו הדברים גם יסתדרו. עכשיו אנחנו רוצים לדרוש בשלומה של השחקנית ליה קנינג, אחרי שאמש היא נאלצה להפסיק הצגה אחרי שחשה ברע. ליה לא מרגישה טוב, אנחנו כרגע מטפלים בה מאחורי הקלעים והיא מספרה לכם דש והיא ביקשה שתבואו לראות אותה בפעם הבאה. היא מאוד עצובה שאתם רואים. אז זו הייתה ההודעה על הבמה של מנכ"לית הבימה אודליה פרידמן. נגיד שלום לליה קניג. שלום,
שלום לכם, שלום, תודה שאתם מתעניינים בי. אנחנו בהחלט מתעניינים, רוצים לדרוש בשלומך, לדעת איך את מרגישה. ברוך השם, ברוך השם, אני מרגישה טוב, זה עבר, זה היה, אני רוצה לשכוח, לא רוצה להרגיש עוד פעם ככה, אבל אני נורא מצטערת, אני לא רגילה להפסיק הצגות באמצע, זה לא קרה לי בכל הקריירה שלי, אבל כנראה שפעם אחת זה היה צריך לקרוא. מה הרגשת אם אפשר לשאול? אני הרגשתי גם פרפורים בלב, הרגשתי חולשה כזאת, איזה חולשה כזאת, שהרגשתי שפשוט הגוף הזה לא מציית לי, ותשמעי, חולשה, אני, זה קצת קשה להסביר בדיוק מה זה היה, אבל אם לא עליתי על הבמה, כנראה שזה היה באמת לא טוב, כי אני לפעמים יכולה לזחול כש... אוהב לי משהו. מתי נראה אותך חוזרת לבמות? מחר יש לי חזרה בבוקר, ביום חמישי יש לי הצגה, פתאום הגיע סתיו וזהו. את לא מתכוונת לנוח כמה ימים? זו לא הוראת הרופא? רוצה לנוח. לא. בסדר, אז לפחות את מרגיעה את ציבור חובבי התיאטרון, נשוב לראות אותך על הבמות בהקדם. אני מקווה מאוד, וזהו ביום אחרי שיש את ההצגה, ואחר כך יש איזושהי סקייג'ול בלי עין רע מלא. איזה יופי. זהו. ליה קניג, הרבה בריאות ורק בשמחות. תודה, תודה, תודה. תודה. ושתהיה לנו שנה נהדרת. שנה נהדרת, תודה. תודה רבה, ביי. זו הייתה אליה קניג המקסימה, כיף לשמוע שהיא מרגישה טוב. אנחנו לנושא אחר, ניצחון גדול במאבק המלצרים במסעדת קפה נואר בתל אביב. בית המשפט קבע שהנהלת בית הקפה פעלה שלא כחוק ופגעה בהתארגנות של העובדים. היא תיאלץ לשלם להם 300 אלף שקלים פיצויים. שלום לאוריאל לפידוס, עובד לשעבר בקפה נואר. שלום. מרוצים מהפסיקה הזו של בית המשפט? מרוצים ברמה המביאה צדק, אבל לא מרוצים כי המטרה הייתה באמת להגיע להסכם שישפר את תנאי ההעסקה שלנו. הפיצוי הזה הוא לא המטרה, אבל הוא נותן איזושהי תחושה שיש מי שמגיע. הוא גם לא הפיצוי שביקשתם בתביעה, דרשתם סכום גדול בהרבה, 2.2 מיליון שקלים, אני לא טועה. כן, לפי פסיקות, הסכום הזה נקבע לפי פסיקות שכבר היו בעבר, עליהן הסתמכו, אבל כמובן שגודל העסק גם משפיע על הסכום שבסופו של דבר נפסק, וזה גם מה שהשופטת כותבת, שבעצם התשלום היה אמור להיות, הפיצוי היה אמור להיות הרבה יותר גבוה, אבל להיות וזה עסק קטן ואין שום סיבה להקריס אותו ולפגוע בעובדים שעוד עובדים שם, אז אין. בעצם בית הדין במקרה הזה הפך החלטה קודמת של אותו בית הדין, שקבע שאין בפעילות של המסעדה משום פגיעה בהתארגנות. לא בדיוק הפך, פשוט ערערנו על ההחלטה בהליך הזמני שהיה. שזה הליך קצר יותר, ערערנו לארצי, והארצי החזיר אותנו לאזורי, לתיק העיקרי, עם מוטב אחר. זאת אומרת, הרכב שופטים אחר. ואז בעצם פסקו על כל הפגיעות בהתארגנות. הפסיקה הראשונה הייתה על בקשת צווים מסוימים שביקשנו, כמו להפסיק לבטל משמרות לעובדים, כמו לא לפעול באלימות כלפי עובדים, כל מה שבעצם עשו כדי לפגוע... טוב, איזה פגיעות באמת התאפיינו שבעקבותיהן רציתם להתאגד ולהתאחד? שקרים על חברי ועד, שקרים על עובדים, כל מיני שמועות שהפיצו שעובד אמר על עובד אחר כדי לסכסך, ניסיונות להפריד, ביטולי משמרות, איום בתביעה של 200 אלף שקל. היו המון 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 פגיעות מכל הסוגים, כל המטרה של כל זה הייתה להפחיד את העובדים הלא מאוגדים כדי למנוע מהם להצטרף. בינתיים החליפו את כל הצוות, הכניסו עוד עובדים, תגברו עם עוד כוח אדם בזמן השביתות כדי שלא נוכל, בעצם להשבית את המסעדה אלא היא תמשיך לפעול, הביא עובדים ממסעדה אחרת של הקבוצה. זאת אומרת, פעלו בכל דרך אפשרית כדי להשתיק את זה, כדי להוריד את ההתאגדות הזאת לגמרי, מה שבסופו של דבר הפסיקה הראשונה של אריאלה גיל צרקץ עשתה.
היא פירקה את ההתאגדות. ו... כי אתה יודע, מי שבקי בעולם המסעדנות, התאגדות עובדים, או אפילו זכויות עובדים בעולם המסעדנות, הוא לא דבר רווח. זאת אומרת, זו כנראה המסעדה הראשונה שנדרשה לטפל בזה. זה חבל, ומזל שמישהו הרים פה את הכפפה, שאנחנו עשינו את זה, כי אי אפשר שעובדים יעבדו במסעדה מסוימת, 4-5, לא משנה כמה זמן, ולא יקבלו את הזכויות הסוציאליות שלהם, דווקא בתקופה שהם הכי צוברים לפנסיה, והכסף הזה הכי צובר אחוזים בהמשך החיים שלהם. יצרו איתכם אגב קשר ממסעדות אחרות, עובדים אחרים שרצו ללמוד על סוג ההתארגנות? היו כמה שפנו בעקבותינו להסתדרות, גם איתנו דיברו פה ושם, אבל לא היה איזה משהו שאני יודע שהוא נורא גדול ו... אוריאל לפידוס, נאמר לך תודה רבה, המאבק הזה הצליח, נקווה שלא יהיו עוד ערעורים, תודה רבה. תודה. הנה תגובת מסעדת קפה נואר. אנו לומדים את פסק הדין בתקופה כה קשה בענף, כשמסעדות רבות נסגרות ועובדים מפוטרים, צהלות של שמחה לעד וקריאות נקם מצד ההסתדרות נוכח החיוב הכספי, ממחישות את חוסר ההבנה וההכרה של המציאות המורכבת בענף. כמובן שאין קשר בין המציאות המורכבת לבין הניסיון לפגיעה בזכויות עובדים. אנחנו חוזרים להתעדכן במתרחש בתל אביב, שהמפגינים נציגי הנכים והקשישים שנערכים לחסום את צומת עזריאלי ואת כבישי הגישה לנתיבי איילון. דניאל אלעזר, אתה כאמור נמצא בשטח, שלום שוב. כן, דניאל, אז בזמן שכרגע כקרוב ל-100 אנשים חוסמים את הצומת בעזריאלי, כמה מהנכים גם צועדים כרגע לכיוון כביש איילון כאן ביציאה באיילון דרום, במטרה לחסום גם את הכביש הזה. זה לפי מה שאנחנו יודעים לא נעשה באישור המשטרה, ומאוד יכול להיות ששם נראה אולי עימותים בין השוטרים לבין המפגינים, אבל כרגע עד עכשיו לפחות ההפגנה הזאת די עוברת בצורה חלקה, לא נרשם שמו כאן יותר מדי תקריות. רק קרוב ל-100 מפגינים, למרות שדיברו כאן על אם כל המחאות, ככה הגדירו את זה לפני תחילת האירוע, בגלל שאנכים חברו, כמו שאמרנו, בתחילת הדיווח גם לארגונים נוספים, במטרה אולי שהמחאה הזאת תגדל ותהיה גם על יוקר המחיה, גם תסייע למחוסרי הדיור הציבורי. כמו שאפשר לראות כרגע, הכבישים כרגע חסומים, אין תנועה כאן סמוך לצומת ליד עזריאלי, וכמה מהנכים, כמו שאמרנו, עושים את דרכם אל עבר איילון דרום במטרה לחסום גם את הכבישים האלו. אנחנו כמובן שוב נתעדכן במידת הצורך, תודה רבה. עכשיו לסיפור שכאילו לקוח מסרט אימה. קבוצה של 14 ישראלים יצאו לטיול קרישים באים הקריבים. באחת הצלילות נשך קריש את זרועו של מדריך הקבוצה איציק יוגב. נאמר עכשיו שלום לאמיר ויצמן, חברו ושותפו למועדון של איציק יוגב, שנשך, שלום. ערב טוב, אני לא חבר במועדון של יוגב, אני חבר במועדון פוצקר בנהריה, אנחנו ידידים, אני ואיציק. אז ודאי אתה יכול לעזור לנו להתעדכן במצבו, מה שלומו? איציק, לפני שעה דיברתי איתו, אמר שהוא בסדר. הוא ננשך פעמיים על ידי קריש מסוג לימוני. ביד בגלל טעות שלו, בזיזות שלו וטעות שהוא הזיז את היד קצת יותר מדי, התקרב אל הקריש יותר מדי. יש הנחיות ברורות? זאת אומרת, מה מותר ומה אסור לעשות ליד קרישים? אני מניח שכאשר אתה נכנס לקריש, לסביבה הטבעית שלו, אתה האורח שם. רצוי שלא להציק להם, רצוי שלא לעשות תנועות מיותרות, לא להתקרב אליהם. אנחנו חייבים לזכור שקריש הוא חיה חשובה בשרשרת החיים, במעגל החיים של הים. הוא משפיע על הדגה, הוא משפיע על הדייג. אנחנו לא רוצים להפריע להם, אנחנו לא רוצים באיזושהי צורה ליצוג מצג שקרישים, קרישים הם חיות מסוכנות. בדיוק ההפך. מי שמנחה אותי מבחינה מקצועית היא עדי ברש, היא מומחית לקרישים, ועדי מתנגדת בתוקף לכל הפסטיבל הזה נגד הקרישים. היא אומרת שקרישים הם חיה מאוד מאוד מיוחדת וחשובה, ואנחנו לא רוצים להפריע להם. אנחנו עושים להם פה רצח אופי באיזשהו... בדיוק ההפך, זה המסר שעדי מבקשת להעביר
לא לעשות להם רצח אופי. החיה הזאת היא מאוד חשובה. אז תגיד, עד כמה באמת אירוע כזה הוא נדיר? נדיר מאוד. מה שקרה פה זה לא תקיפה, זה נשיכה. יוגב הזיז את היד כנראה בצורה מהירה, ואז הקריש שנשך אותו. מה שאנחנו רואים כרגע זה צילומים שלי ושל שותף שלי הצלילה, יניב ויינברגר, בחדרה, פה אצלנו, בחדרה. Mm-hmm. יש תצפית על קרישים, קרישים אפרורי. את רואה, הקרישים האלה, אנחנו באים אליהם, אנחנו רוצים לראות וללמוד למה הם מגיעים לחדרה, למים החמים. עיריית חדרה אמורה לבנות מרפסת לנוחיות ולטובת האנשים שיבואו ויוכלו לעמוד מעל הים ויוכלו לראות את הקרישים האלה. המטרה שלנו היא לא לגרום לקרישים להפחיד את האנשים, כמו שקרה כתוצאה מיציאתו של הסרט מלטעות הקריש שם בשנות ה-70. הקרישים הם חיות מאוד חשובות. אנחנו לא רוצים ליצור פאניקה, גם אם אני אציק לחתולה שלי ניקי, היא תנשך אותי, לכן אני לא חושב שצריך לעשות מזה סיפור גדול. תגיד, הזכרת שמדובר בקריש מזן לימוני, מה זה אומר? אני לא הרבה יודע, אני לא ביולוג ימי, אני מניח שכמו שראית, הקרישים האלה הם לא קרישים קטנים, לא קרישים כמו שמסתובבים פה בחדרה במים החמים של היציאה מחברת חשמל. הקרישים האלה רגילים לאנשים, את רואה שיוגב שעה שם למעלה משבוע, הם צילמו אותם, ובצלילה האחרונה קרתה התאונה הזו. ברגע שאתה נוהג לפי הכללים שמדריך הצלילה המקומי מכתיב לך לא להתקרב, לא להושיט ידיים, לא לנסות ללטף, לא להאכיל, הכי חשוב זה לא לנסות להאכיל את החיות האלה. זה חיה שהיא חיה פראית, היא חיה בטבע, ולא, יש אומרים גם לא לצלם אותה מפלש, ופה יש אנשים שאומרים לכאן או לכאן. אנחנו מנסים, כאשר אנחנו מצלמים אותם וצילמנו אותם מספר פעמים בחדרה, אנחנו מנסים להיות כמה שיותר קרוב לקרקע, לא לזוז, לא לעשות תנועות מיותרות, לצלם אותם ולזוז מהסביבה המימית שלהם. אנחנו האורחים אצלהם. אני חייבת לשאול, כי עשית לי כבר חשק, כל אחד יכול להגיע ולצלול עם קרישים או שדרושה איזושהי הכשרה? כל מי שיש לו רישיון צלילה, ובמסגרת חוק הצלילה הישראלי, יכול לצלול בחדרה בתקופת החורף, הקרישים מגיעים בתקופת החורף, אבל אני יודע שעיריית חדרה מתכוננת להקים מין מרפסת, שאורחים יוכלו לעמוד מעל המרפסת ולהיות במרחק של מטר שניים מהקרישים, וזה דבר מבורך. אנחנו רוצים שאנשים ידעו ויחיו לחוות את הקרישים מבלי לפחד מהם, מבלי לעשות מזה כזאת סנסציה. טוב, זה עדיין קצת מלחיץ למי שלא מגיע מהתחום, אבל אני חייבת לשאול אותך, אתה כאמור חבר של איציק יוגב שננשך, אתה חושב שהוא יפסיק לצלול עם קרישים או שמדובר במכה קלה בכנף? אין מצב, אני ראיתי את האלבום תמונות של איציק, אחד הצלמים המוכשרים שיש לנו בארץ, צלמים תת-מימיים, אני בטוח שברגע שהתפרים יתאחלו, הוא כבר יחזור לצלם. העניין הוא, זה לא הנשיכה כמו החיידקים, הזיהום שיכול להיווצר. איציק אמר לי שהוא נבדק פעמיים, עשו לו בדיקת דם, על מנת לוודא שהדם שלו נקי ואין לו זיהום, כי הקריש נושא בין שיניו חיידקים שיכולים להוביל לזיהומים ואז לקטיעת איברים שלו לצורך. העיקר שהכל יסתיים בסופו של דבר בשלום. תודה רבה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה אחריה. אהבתם לשחק עם נייר הכסף של הקרמבו? החל מספטמבר, הקרמבו נפרד מנייר האלומיניום. וגם מתחילים להתכונן לחגים באזור רשת שיווק, סל הקניות הזול ביותר. הפסקה קצרה, תחזית ומיד חוזרים. התחזית בחסות. סובלת מדלילות שיער ומנשירה? רבקה זהבי, תוספת שיער טבעית. איש לא ירגיש בקיומה. האירוע שלך. בדיוק מה שרצית. מצודת ברקאי. בחסות
סובלת מדלילות שיער ומנשירה? רבקה זהבי, תוספת שיער טבעית. איש לא ירגיש בקיומה. האירוע שלך, בדיוק מה שרצית. מצודת ברקאי. הכנסת יכולה ברוב של 3 חברים נגד 2 חברים לסגור את בגץ. שטח הפקר, המשימה, נטרול בגץ. מיד אחרי חדשות הערב, תעשו 1+1, כאן 11. בעוד כמה ימים זה קורה, הילדים חוזרים לבית הספר. בואו נעזור להם ונעצור לכל אחד מהם כאילו הוא הילד שלנו. כשאני מסתובב במסעדה אני מרגיש כמו סבתא שכל הנכדים שלה הגיעו לחג. גם מאכלו, להניע את האוטו, לעלות הביתה להורים לשבת. אנחנו על המפית, מחר אחרי חדשות הערב, תעשו 1+1, כאן 11. למה אין לכם ילדים? אתה כאילו משחק מראיין עכשיו? כן, בדיוק. לא חשבתם לאמץ? אני לא. אנחנו מאוד עסוקים. תרמתי במשרד. הפסיכולוגית, מחר ב-10. תעשו 1+1, כאן 11. הימין מול השמאל, ראש בראש. עד כאן חוזרת בעונה חדשה, 5:50. תעשו 1+1, כאן 11. הנה הקברת. הקו האדום עם ירון ברובינסקי, 5 אחרי חדשות הערב, תעשו 1+1, כאן 11. משבועיים לראש השנה, אם בחרתם להישאר בארץ ולא לצאת לחופשה בחול, בוודאי תרצו לדעת היכן הכי משתלם לבצע את הקניות לחג. שלום לדפנה אראל כפיר מאתר הצרכנות פואנטה. שלום. עוד לפני סלי הקניות, סוג של רעידת אדמה בעולם הקרמבו. תשמעי, אנחנו, מאז שאנחנו קטנים, אנחנו רגילים שכל פעם שאנחנו אוכלים קרמבו, זה מתחיל בלפתוח את העטיפה המרשרשת והמרצנצת. זה גם מסתיים עם התנועה הזו של הניסיון ככה להחליק את זה. נכון, אז לא עוד. זאת אומרת, לפחות לא באריזות של 8, שבאריזות הגדולות יותר עדיין יישאר הקרמבו העטוף עם האריזה המנצנצת. אנחנו מדברים על הקרמבו שמייצרת שטראוס, זאת אומרת ששייכת ליוניליבר. הטענה היא שהיא נפרדת מהאריזות, העטיפות האלה, מסיבות סביבתיות. זאת אומרת, האלומיניום הזה בעצם הוא מזיק לטבע, ומדובר במצטבר ב-6,000 קילומטר מרובע של אלומיניום בשנה. זה בהחלט הרבה אלומיניום. זה הרבה, 13 טון בשנה. אבל אנחנו גם נציין ונסייג שמן הסתם יש פה גם איזשהו חיסכון בעלויות שנובע מזה. מובן, אפשר רק לתאר לעצמנו שלא רק עניין הסביבה כאן היום. יש להניח, תראי, קודם כל זה נעטף ידנית, אז יש פה עניין של כוח אדם, וגם חומר הגלם הוא מן הסתם עולה לא מעט כסף, אבל מי אנחנו שנזלזל במהלך שמועיל לסביבה? אני בעד להועיל לסביבה, וזה נחמד. ההוזלה הזו, אגב, אמורה להתגלגל אלינו הצרכנים? היא מתגלגלת אלינו בזה שהקרמבו לא התייקר. כי החבילות, האריזות הגדולות יותר מתייקרות, מתייקרות ביותר מ-7%. בשטראוס אומרים שבעצם חומרי הגלם התייקרו וכו', ולכן האריזות הגדולות מתייקרות. גם שם אנחנו ניפרד מתישהו מהעטיפות, כשימצא פתרון טכנולוגי בשביל זה, בינתיים זה עוד לא קורה. אז לא יהיה קרמבו ביחידות בודדות, אבל זהו, אנחנו מתרגלים לקרמבו עירום. טוב, בואי נדבר על הסיבה שלשמה התכנסנו, ויהיה סלי המזון לחג. את ערכת איזושהי השוואה בין הרשתות. נכון, אז באמת השווינו. אני לא יכולה להגיד לך שהופתעתי, בהשוואה הזאת רמי לוי יצא הכי זול. גם השנה. גם השנה וגם בחג הזה. אנחנו רואים את זה באופן די שיטתי, אבל כן מצא
מצער לראות שבסך הכל אין מאבק מאוד מאוד רציני. הנה, אנחנו רואים את ההשוואה הזו עכשיו, פער של עשרות אחוזים. נכון, מדובר בפער מאוד מאוד גדול. אנחנו מדברים על סל שכלל 40 מוצרים, הוא נבדק באמצעות אתר מי סופרמרקט. אנחנו יכולים לראות שברמי לוי 360 ומשהו שקלים, 368 שקלים, לעומת מגה, הרשת הכי יקרה בהשוואה הזאת, 606 שקלים. נציין כמעט כפול. אותם מוצרים. בדיוק. איזה מוצרים למשל, אגב? אז באמת, לקחנו כל מיני מוצרים. מדובר החל ממוצרים שאופייניים לחג כמו דבש, רימונים, וגם חומרי ניקוי, מי לא זקוק לזה בתקופה של חג, משקעות קלים, קפה. זאת אומרת, הסל הוא מגוון, הוא כולל כמעט את כל הקטגוריות, אבל המוצרים הם מוצרים זהים, לא לקחנו בחשבון, לא מותגים פרטיים, לא מבצעים, ולא הטבות לחברי מועדון, לכן אנחנו צריכים לסייג ולומר שכל מי שינצל את הדברים האלה יוכל לשנות כמובן את עלות הסל, אבל כן אפשר לראות מגמה. אני חייבת לשאול, איך הרשתות, בוודאי בעידן כזה שיש כל מיני מנועי השוואה באינטרנט, מרשות לעצמם להחזיק בכזה פער? אז תראי, קודם כל, קנייה נובעת מכל מיני שיקולים. אנשים קונים איפה שנוח להם, אנשים קונים מה שקרוב לבית, וזה בהזדמנות לומר ששווה, פשוט שווה לקחת את האוטו ולנסוע למי שיש רכב, כי הסניפים של רמי לוי הם בדרך כלל לא במרכזי הערים, צריך לתרוח בשבילם, ולא רק הסניפים האלה. אבל מה שעוד מעניין זה לראות, ואנחנו לא ראינו את זה כאן, אבל זה בלט בהשוואה שעשיתי, שסניפי, הסניפים הפיזיים היו הרבה פעמים יותר יקרים מהסניפים, מהאינטרנט, מאתרי האינטרנט. שגם חוסך זמן. נכון, בעבר, כל הרשתות שהחזיקו אתר אונליין, הוא היה יקר יותר. זאת אומרת, לא השתלם לקנות אונליין. כרגע המצב הפוך, לפחות בבדיקה הזאת, המצב הפוך, ואם אתם לא רוצים לחפש חנייה, ואתם לא רוצים לסחוב, תבדקו את האפשרות הזאת של קנייה אונליין. אני רוצה לשאול עוד עניין אחד, כי הרשתות ודאי יודעות שככה לפני החג אנחנו נוטים לערוך את ההשוואות הללו. השאלה אם הן לא נערכות ומוזילות את המחירים לקראת באמת הכתבות האלו שאנחנו עורכים, ואז, אתה יודע, אתם גם יודעים מתי הדדליין מגיע, ואחריו יעלו את המחירים. אז כן, בהחלט, השיא של המבצעים הרבה פעמים, אנחנו רואים אותו משהו כמו 10 ימים לפני החג, זה בערך הנקודה שבה אנחנו נמצאים, וככל שנתקרב לחג עצמו, המחירים יעלו. אז אני כן ממליצה, באמת, מי שיכול את המוצרים היבשים ואת המוצרים היקרים שאפשר עוד לסחוב איתם, כן ממליצה לקנות עכשיו. אגב, חגים זה בכלל זמן טוב להצטייד קדימה בחלק מהמוצרים, בגלל שהמבצעים, משום שהמבצעים, מבצעים בדרך כלל מאוד מעמיקים יותר מאשר אחר כך, אז מוצרים שיכולים להחזיק מעמד, זה זמן טוב להצטייד בהם. אז להקדים ולערוך את הקניות, לנסות לערוך אותן אונליין, ולא לפחד להשתמש במנועי השוואת מחירים, זה יכול לחסוך לא מעט כסף. נכון, יש כמה מנועים, יש אתר שנקרא פרייסס, יש אתר מי סופרמרקט, יש כמה מנועים. היום בעצם כל הרשתות מחויבות להעביר את המחירים שלהן בגלל חוק שקיפות מחירים, ולכן אפשר להשוות בקלות וכדאי לעשות את זה. בהחלט. דפנה הראל כפיר, תודה רבה, חג שמח. חג שמח. עדיין בענייני צרכנות, אבל מכיוון אחר, בנמל תל אביב נפתח היום יריד עוטף בכיף, המאגד למעלה מ-60 בעלי עסקים מאזור עוטף עזה, שהגיעו למרכז הארץ להציע ממרכולתם. הציבור כבר מגיע בהמוניו במטרה לחזק את בעלי העסקים. נגיד שלום לאור טרבלסי, חקלאי בעוטף עזה. שלום. אתה יודע, בזמנו יצאנו לדבר עם בעלי עסקים בצפון בעקבות בעלת האחברת, עושה רושם שאולי קצת נשכחו העסקים בעוטף עזה. עד כמה גדולה הפגיעה שלכם נכון להיום? הפגיעה היא מאוד גדולה. בעצם אפשר לראות את זה גם מטרור העפיפונים ועד אותו לילה מלא קטיושות. בעצם באותם רגעים, גם בעפיפונים שהשדות שלנו כמעט נפגעים, וגם באותו לילה עם קטיושות שאנחנו באמת כל הלילה לא ישנים, וגם העובדים לא ישנים, ובבוקר לא מוכנים לקום לעבוד. וכמובן שאנשים לא מוכנים לבוא אלינו למשק ולהשתתף בחלק מהפעילויות שאנחנו מציעים, וככה זה בעצם פוגע מאוד בעסק. תגיד, כל עניין הרגיעה או ההסדרה, זה מקל במעט את המצב? אתם רואים איזשהו שינוי בעקבות זה? יש שינוי קטן, אבל עדיין אנשים נרתעים מלהגיע לאזור שלנו. אני יכול להגיד לך שבכל המועד האחרון הגיעו אלינו אלפי אנשים למשק לקטיף תותים עצמאי, ומאז אנחנו מנסים לשקם את הדבר הזה, ובאמת בעקבות האירועים האחרונים אנשים נרתעים מלהגיע לאזור ופחות מגיעים. אז הנה, אתם עושים את הצעד הזה ומגיעים בעצמכם למרכז הארץ, לתל אביב. ספר לנו קצת מה מחכה למי שהגיע למרכז הארץ ליריד. ככה, באמת בזכות ובעזרת מעוף שעזרו לנו להגיע לפה, הבאנו את כל מיטב הסחורה שלנו, מהננסים וטעימה מהטוטים שיחכו לנו בחורף, ופטל ועגבניות שרי,
וגם העגבנייה האדמוניה המיוחדת שלנו. ובאמת מוזמנים להגיע ולראות ולטעום. אנחנו מדברים בעיקר על סחורה חקלאית, פירות וירקות? כן, פירות וירקות. תגיד, כמה זה באמת עוזר לבעלי העסקים? הרי אנחנו מדברים על משהו נקודתי, אולי אפילו טיפה בים. האירוע הזה הוא באמת די נקודתי, אבל זה ממש לא האירוע היחיד שעושים, ובאמת מאוד מאוד עוזרים לנו, אם זה בייעוצים ואם זה בבניית אתר ובייעוץ שיווקי ואירועים כאלה ואחרים, ובאמת מרגישים את התמיכה ואת העזרה, וזה מאוד עוזר. אנחנו רואים גם את כל התמונות הנהדרות מאחוריך, אורטר בלסי, תודה, נאחל לך שיהיה גם ירד מוצלח, פורה, מרובה משתתפים, ושלא תצטרכו אירועים כאלה יותר. תודה, תודה. זהו זה, אנחנו סיימנו. ערב ערב מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, וגם באתר ובאפליקציית כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר, בשמונה חדשות הערב עם גאולה אבן שר. מיד העולם היום, עד שמונה כמובן, זה קורה עם אוהב ורדי, אבל עכשיו מהדורת שבע, שלום רינה ספיבה. אהלן דניאלה, המלצה טובה.